נפגש איתך ביום מן הימים ואומר לך, תקשיבי, מאיה, אין, האתר לא מוכר. הוא בטוח שכל מה שהוא יעשה זה ישנה טיפה את התמונות, וזה יביא את המחירות. הוא חושב שאני כאילו באה לשקר אותו, כי הוא כבר נכווה, הוא הוציא כבר את ה-5,000, 10,000 שקל. אני באה ואומרת לו, תקשיב, אתה צריך אתר חדש שיעלה לך עכשיו 30-40 אלף שקל. לא, את משקרת אותי. זה לא בגלל זה. רק נחליף קצת את התמונות, וזה יעשה את העבודה. זה לא יקרה. אתמול היינו אצל לקוח שהוא מתמקד בעיקר במגזר החרדי. והייתה שם אחת מהמעצבות של הבגדים, שהיא אמרה, תקשיבו, אני חייבת להיות ביום שהצלמת נמצאת, יש ניואנסים למגזר שלנו. הם בעצמם דתיים, אבל גם אם את מסתכלת על כל הנפח של הקשת, אז יש כאילו זרם של כל הקשת הרחבה. אז היא אמרה, תקשיבו, אני חייבת להיות ביום צילום הזה, כדי להגיד לכם מה יהיה נכון לזרם שלי. בן אדם שלא מבין בעיצוב, לא יצליח לשים את האצבע על מה לא נכון. הוא רק יסתכל בעין, לא יראה לו טוב, הוא לא ידע להגיד למה זה לא נראה לו טוב. אני יודעת להגיד מה ימכור לקהל שלי. וזה אותו דבר כשאנחנו בונים את האתר. זה חלק מהדברים שאנחנו מתכננים עם לקוח. אנחנו מבינים מי קהל היעד שעליו אתה רוצה לפנות.